משפט מסדקך, עד חוקך אשמור, אל תעזבני עד מות. ثم يزكنا ذبحا لشموك كدبوغاخا بخاني بيدا غشتيخا تشجيني من مسموذاخا ملك بصوفانتي بغذاخا لما عنو أحطولو بوغتو هذونوي لما ذيني حكاخا بصفوني ستارتي كل مشبط فيخا بدا خيدا مذاخا ساستي كعل كلهن بفقو ذاخو صيحا وأبي طوغه ذاخو حبو ذاخو أشتاخو لا أشكح دبوغاخو جمال أخ بقو ذاخو أبينيني وصيحا ونفلوتاخو دولغو نفشي ميتوغو قياميني كدبوغاخو דרך שגר עושר ממני ודורותך חונני דרך אמונו בוחרתי משפטך ראשיתי דורגתי בדודך אדוני אל תבישני דרך מסעודך רוס כי דחב ליבי بفؤادي وشوفه كلاسمنا خياطي عيني وحناني كمشبط في شواخ وما يخفي شهودك وأنشلني أبني بعصر شغضب وأشغل بكونك وناك ويطبخ وتبني أدوك بالغماء يغب عيني على شم وطرتك صبيت عبرني بيوشم شمعتك سويت سادك دوتك وأبونا سيما ذنك نوذيك شرعون دموها خصوصا سأوفا إبغضها עודנו כוננהו, למה נצליח להגיד תבנה כוח נזמור מה ידידות משלותיו, אדונו סבון צפון, ורם כל אדונו שלנו חסרות אדונו לביאו סורנו לפוי, גם זיפור מוסו בית דרור כאלו אשר שותו הפוכה. משפיע עליו ועל אשתו ועל ילדיו ועל כל מיני דברים. מי שבא לפה הצדיק, אין דבר כזה שהצדיק, יש מושג כזה, שאין דבר כזה שהצדיק נשאר חייב. אולי נתחיל עם זה, עם הדבר הזה, רציתי להגיד את זה בסוף. עוד לפני שאתה מתחיל את זה, אתה יודע, ככל שאנחנו עושים את זה יותר ויותר שנים, וכבר כמה שנים אנחנו עושים את הדבר הזה. זה מהפטירה שלו, בסדר. אתה רק מבין איך החיים רצים. כאילו, אני כביכול זוכר שרק ישבנו פה לפני חודש, חודשיים, וזה לא לפני חודש, חודשיים, זה לפני שנה. זה מדהים המהירות, איך הדברים עוברים. אז זה רק מלמד אותנו, כמה שאדם רוצה לעשות תשובה, צריך להזדרז. כי בסוף נמצא את עצמו, כאילו בקבר, ויגיד, מה, תנו לי עוד שק, לא, זהו, נגמר. זה סיבה להזדרז גם. זה המנוח, הצדיק, רבי רחמים, לימד אותנו. זה מה שרבי רחמים לימד אותנו. תתרכזו. שומע? זה מה שרבי רחמים לימד אותנו, אם לא עכשיו בנתן. אל תאמר לשני פנה, שימו לו תפנים. אל תגיד, יש עוד זמן, מחר, איך כתוב? מלחמה על השם בעמלק, תזכיר לכם דברים. היום, אומרים המפרשים בעלי המוסר, שאתה רוצה להילחם עם יצר רע, מלחמה בעמלק היום, עכשיו תהיה להילחם איתו. אל תגיד, לא, מחר אני אתחזה, מחר, כי המחר הזה לא יגיע. כל יום זה מחר. וחוץ מזה, אני עכשיו נזכרתי עוד דבר. באבות כתוב, אל תאמר אף פעם אל תגיד שאני אחזור בתשובה מחר, כי מי יודע מתי תמות. מתי אתם יודע מתי תמות? אולי כתוב שוב יום אחד, שוב יום אחד ליום נתתך. נכון? אתה שוב יום אחד לפני המיטה. אבל אם אדם היה יודע מתי הוא ימות, נו, האדם לא יודע מתי ימות. כמו שזה גם מזכיר לי את הגמרא, עם רבי אלעזר, נמצא אדם כל חייו. נמצא אדם שכל חייו עושה תשובה. אולי זה יום לפני המיטה שלו. לכן אנחנו באמת, דוד המלך ידע, אבל לא הצליח. דוד המלך ידע ולא הצליח. דוד המלך ידע שזה בשבת. מה שהגמרא מספרת שמה, הוא ידע שזה בשבת הוא ימות. אז מה הוא יעשה? כתוב שכשאדם גורס תורה, יצר רע לא יכול עליו.
מלאך המוות לא יכול לקחת את האדם בשעה שהוא גורס תורה. לא יכול לעשות. מה עשה? דוד המלך ידע שבשבת אמרו לו משמיים, הוא ביקש, הודיעני נא, הוא ביקש מהשם תודיע אותי מתי אני אמות. הוא אמר לו, השם לא הודיע אותו, אמר לו בשבת אבל זה יצא. מה הוא עשה? כל שבת היה יושב וגורס, כמו אומרת, אין גורס בתורה הקדושה. כל שבת לא היה מפסיק, לא פסיק. גירסה, פורים מגירסה. כל שבת היה גורס בתורה, גורס. למה? הוא ידע, אם הוא יעצור רגע אחד, יש שליטה, זה מלאך המוות עליו. אבל הגמרא אומרת, הגיעה אותה שבת של היום, של הפטירה של דוד המלך, צריך להתפטר. כל אחד קצוב לו זמן. המלאך המוות בא לקחת את שמואל דוד המלך, הוא לא יודע מה לעשות. לא מפסיק לקרוס, אי אפשר לקחת. אז הגמרא מספרת שהוא נחי דרגה, זאת אומרת, הוא עשה את זה שם במדרגות, איזה תקלה. אז דוד, בגלל עושה שם משהו במדרגות, אז דוד כאילו ככה הפסיק שנייה אחת בזה, ואז מלאך המוות היה לו שליטה. ככה נפטר דוד המלך. אבל העניין הזה שעכשיו אתם באמת בזכות מה שעכשיו אתם מדברים, אתם עוזרים לי לרענן את העניין. זה מה שהצדיק לימד אותנו. צדיק רבי רחמים לימד אותנו. אל תחכה ליום המחר. אל תחכה אולי. עכשיו תתחזק. עכשיו תתעלה. כל יום התעלות חדשה. כל יום לא דומה ליום של השם. ליום לפניו. אתם יודעים, עכשיו נזכרתי מאוד משהו. כתוב רבי ניסים גאון היה עושה כל יום תשובה. כל היום היה עושה תשובה, רבי ניסים גאון. שאלו אותו, מה אתה עושה תשובה? אתה צדיק מופלג, כל יום אתה הולך ומתעלה ומתעלה ומתעלה. אמר, אני עושה תשובה, אתם יודעים מה אני עושה תשובה? כי היום הגעתי לדרגה יותר גבוהה מאתמול. אז אני עושה היום תשובה, למה אתמול לא הגעתי לדרגה של היום? אתם שומעים? אני עושה תשובה, למה הוא לא הגיע? כיוון שהוא התעלה למקום גבוה יותר. אז הוא אומר, רגע, למה אתמול לא כבר הגעתי למדרגה הזאת? אז אני עכשיו צריך לעשות תשובה, למה כבר בעבר לא הגעתי לה? ככה כל יום עושה תשובה, כי כל יום הולך ומתעלה. זה הצדיק שאנחנו יושבים פה, כולנו פה יושבים וזוכרים, הילולה דצדיק היה. זה הילולה של צדיק. כמו שהילולה של רשב"י, הילולה של רבי עקיבא, יש לנו את הילולה של רבי רחמים. שאנחנו כולנו פה מתעסקים ומדברים עליו. כמו אומר כתוב שמי שמדבר על צדיק, זה גדול כמעשה מרכבה. זאת אומרת, הדבר הכי גרוע שזה מעשה מרכבה. דברים עליונים ונסתרים. כשמדברים בשבחי צדיקים, זה כאילו אדם מתעסק בענייני מרכבה. ככה כתוב. אז המנוח, הצדיק, רבי רחמים, כולנו הכרנו אותו, אבל לא ידענו איך אמרנו בדרך, צדיק נזכר היה. דיברתי עם אלעזר בדרך. כל יום התעלות חדשה, מחיל אל חיל, בכל התחומים. לא השאיר פינה אחת, פינה. לא תגיד, יש אדם לפעמים לוקח פרויקט, הוא מתחזק בתפילה נגיד. אז זה המוטו שלו, תפילה, הוא חזק בזה. יש אדם שחזק בצדקה. בסדר, הוא מקיים את הכל, אבל המוטו שלו זה צדקה. הוא נותן צדקות לכל איפה שיכול. יש אחד שהמוטו שלו בלימוד תורה, כל הזמן עושים בתורה. רבי רחמים אמר לו, אני רוצה הכל. הכל, מי שהכיר אותו, יודע, תפילות, וואו, תפילות על גבי תפילות. מהבוקר עד הערב תפילות. לימוד תורה, זה כבר אמרנו בעבר, רבי רחמים, היה דבר. דרך אגב, ככה זה פתאום, אנשים גם לא מבינים כמה זה קשה, אנשים לא מבינים כמה זה קשה להשתעבד לתפילת נץ. וואו. זה אנשים, יש המון צדיקים, ואני בעצמי מכיר, המון אנשים צדיקים, אבל תפילת נץ, דבר איתם, כאילו, הם אומרים, קשה לנו, אנחנו רוצים, אבל זה אחת המעלות שלו. זה לא נראה שהיה קשה. מה זה נץ בשבילך? זה לא היה קשה לו. אדם קם בשתיים, אז מה זה נץ? זה כאילו... אמצע היום. לא, לנו, כשאנחנו קמים בשבע, זה כאילו באים בתשע. הוא קם בשתיים. איזה תשע, 11. תסתכל על הנץ שהוא קם בשתיים, לא בנץ. המסקנה היא אין דבר עומד לפני הרצון. על מה הוא היה חי? אתה משהו? אבל משתיים, שהוא היה קם משתיים, זה לא היה קם משחק. לא, משתיים כבר עושה הכנות לתפילה. לא, ידיד, אני גם חקרתי את זה לעומק, יש באמת אנשים שהם יכולים להחזיק חיים ממש 3 שעות. זה משהו שאין הרבה אחוזים מתוך כלל הציבור, אבל יש כאלה. הגמרא אומרת שמי שעומד בלילה, שחוט של חסד משהו חי. חוט של חסד. וכל לילה לקום כמו שאומר, בשעה 2-3 לקום.
הכנה לתפילה. להיכנס לתפילה מתוך לימוד, תורה, ללמוד את הזוהר, ללמוד את הזה, את התורה הקדושה. אתה נכנס לתפילה, אתה כבר... זה לא כמו שאנחנו כאילו מתחילים את התפילה, מתחילים להתניע את האוטו, מה שנקרא. הוא כבר נמצא כבר למעלה, גבוה, התפילה נראית אחרת. אמרנו את זה גם פעם, שבביתך אין נץ, הוא לא מתפלל נץ, ואז הוא ממשיך בבית כנסת אחר כך. כן, אתה יחיד. שני הדברים האלה שאנחנו מדברים על זה, שבכל דבר להיות הכי. לא רק לקחת פרויקט מסוים, פעם שמעתי עם איזה רב, שאמר, הוא לקח את הפרויקט הזה, כאילו, הוא עושה את כל התורה, את כל המצוות, אבל יש דבר אחד שהוא שם עליו דגש, כמו שאמרתי לכם מקודם, אחד נותן דגש, רבי רחמים לא יסתכל, דגש בהכל, כל מי שהכיר אותו יודע את זה, דגש בנץ, בתפילה, הכי, לימוד תורה, עד הסוף. הנה, אפילו הראו את הסרטון. תראו איך איזה מסירות הזה. אני אפילו לא צריך להכין את הדברים יוצאים לי ככה. הסרטון שהיה פה לפני איזה שנתיים. מה רואים בן אדם? תראו, זה פלא. הוא תופס את הספר, לומד עם חברותה, הוא כבר נרדם מרוב עייפות. אבל איפה הוא נרדם? הוא לא יכול קודם כל לומר, טוב, אני אשן שעה. לא. נרדם על הספר, עד שהוא שומע איזה מישהו שקודח. ככה זה העיר אותו. אתם ראיתם פה את הסרטון שהראו פה לפני, אתם זוכרים את הסרטון? מה? כשמסתכל על דבר כזה, מה אתה מבין? זה לא שהוא... טוב, בן אדם אומר, אני אלך לשם שעתיים צהריים, אני אגש ללימוד ככה ערני. לא שנים בכלל. לומדים תורה, הוא זורק את עצמו על התורה, עד שהוא נרדם על הספר, מה שנקרא. היה לו חיות. השני הנקודות האלה, שבעצם להיות מושלם בהכל. לקחת הכל. ולהגיד, את זה אני אקח כפרויקט, הכל. וגם להיות עקבי בהכל. הנושא שהנץ שהוא הזכיר, זה לא, בסדר, בן אדם רוב הזמן יתפלל בנץ, לא, אין דבר כזה בלי נץ. אין מושג כזה תפילה בלי נץ. יש גם בעבודת השם יש עוד דבר. כשאדם לוקח משהו, הוא עקבי בו. עקבי. אין, הוא לא זז בזה. שהוא כאילו תמידים כסדרה. לא משנה. מה יהיה? ותמיד אתם יודעים, בחיים יש הרבה שינויים, יש פתאום כזה תקלה, פתאום להיות עקבי יום אחרי יום, שנה אחרי שנה. איפה יש דבר כזה? איפה יש היום דבר כזה? עקביות מטורפת. ידעו אגב, ידעו לכם, כשאדם רוצה, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אדם שרוצה להיכנס לקדושה, פותחים לו, חמוד. אדם שרוצה להיכנס לתנועה, כך, הכל פתוח, פותחים לו, מזמנים לו את זה. רבי רחמים היה דבר. דרך אגב, אם אתם, היה אחד מקובל, קראו לו ירושלים, אחד מגדולי הצדיקים בירושלים, הוא נפטר אם אני לא טועה בתשנ"ט, אם אני לא טועה, קראו לו רבי ציון ברכה, אם שמעתם את השם הזה? גם דבר. הוא גם היה דבר. ורחמים היה אומר לי ככה בהרגה כזה, בהרגשה מיוחדת, הוא אמר לי, אני כמו רבי ציון ברכה, הדבר. הוא היה מחלק את הדואר שלו, אחר כך לאן הולך? תשכח, היה מריץ את זה. לאן הולך אחר כך? לישיבת המקובלים. אצל מי ללמוד? אצל רבי מרדכי שרעבי. רבי מרדכי שרעבי היה ראש המקובלים. כל הקבלה שיש היום, תדעו לכם, כל הרבנים שיש היום, זה מכוח הרב מרדכי שרעבי. נהר שלום. כל המקובלים שיש היום, או שלמדו ישירות מהרב, זה הזקנים, ששמעו מפיו, ואם לא, או שזה תלמידים ששמעו מהתלמידים של הרב. כל הקבלה זה הרב שרעבי. היה הולך הרבי ציון ברכה, טיק טק, עובד בדואר, לאן הוא הולך? ישר רץ לנהר שלום לשמוע תורה מפי, אחר כך הוא פתח ישיבה, שהוא קרא לה לשם, ככה ראשי תיבות, לשם שמיים. הוא עצמו פתח ישיבה למקובלים, והוא שם קירב אנשים ולימד אותם קבלה. עכשיו, למה אני אומר את זה? עוד הרב הזה שנפטר עכשיו, היה רב צדיק גדול בנתניה, כולכם שמעתם על זה שם. רבי עמוס. גם הוא היה דבר. גם הוא היה דבר. פלא. גם הוא היה דבר, הוא גם למד רפואה 4 שנים, אחר כך הוא החליט, הוא היה לוקח, מתעסק עם כל האנשים הכי פחותים, לחזק אותם. כל האנשים הכי מסכנים, אין להם איפה לאכול, אין להם איפה לישון. עכשיו, הוא לא, דרך אגב, אתם יודעים, הוא לא הולך ל... הבית שלו היה ליד הבית הכנסת, בנתניה,
הוא גר בנתניה, הוא לא הולך לבית לישון. הוא כל היום בבית הכנסת. הוא יושן על הכיסא, אין לו אפילו מיטה. 24/7 הוא בבית הכנסת. הוא גם היה דבר. עכשיו, למה אני מזכיר את זה? אמרתי מקודם את העניין הזה בדרך שאדם רוצה ללך, הולכים אותו. דרך אגב, דבר זה גם הולך, הוא תמיד הולך ממקום למקום. פלא, הוא היה עובד בעצם, זו עבודה הייתה ממשלתית אז בזמנו, נכון? כן. הדואר. בדרך כלל בעבודות, הזכרתי את זה גם בעבר, בדרך כלל בעבודות ממשלתיות, יש כניסה, יש יציאה. אתה לא יכול, גם אם תגמור לפני, יש זמן תחלה, בהסדר סיום, גם אם תגמור את העבודה לפני. רבי רחמים, כל מאווייו, כולם יודעים את זה. תורה ויראת שמיים, עבודת השם. הדוח שהוא עשה זה רק נטו, איך אומרים? השתדלות לפרנסת הבית, לא יותר מזה. אבל איפה הראש שלו? כן? איך אמר לי מורי ורבי, רבי שמואל אמר לי? איפה שהראש נמצא של הבן אדם, שם הוא מונח. איך אמר לי הרב? איפה הראש של הבן אדם, שם הוא מונח. ותראו מה זה, משם הם אמרו, רגע, איפה רבי רחמים רוצה? הוא רוצה לחדל דואר? לא. הוא רוצה ללמוד תורה. תוך זמן קצר, נכון? היה מחלק את הדואר, זה היה פלא. בשעה אני חושב כבר 11, נכון? 11, 12 כבר היה כבר פנוי, כולו מסור לעבודת השם. וזה אזור של שני אנשים. וזה אזור של שני אנשים. אגב, גם הרב ציון ברכה, בדיוק קראתי על זה. היו אנשים נתקעים ולא זה, הוא היה לוקח את המחתמים שלהם מחלק. תיק את הגמר, הוא הולך גמרת. זה ממש רבי רחמים. אמר לי פעם מישהו שהם היו משגעים את אבא שלי, הם אומרים משתגעים על אדם. שמים לו אבנים כבדים, כאילו, אבנים כבדות בפנים, ואולי ייקח לו לאט, אבא שלי אומר, אבא שלך אומר, בוא תהיה כבד. וואו. זה מסתיים מוקדם, הם משגעים אותו, זה לא הגיוני שמסתיים כל כך מוקדם. וואו. אז תדעו לכם, זה בדיוק דיברנו גם, דיבר איתי רבי לעזור פה על קפיצת הדרך. קפיצת הדרך. כשאדם רוצה להיכנס לקדושה, פותחים לו. אבל זה הרבה זמן וזה קשה. לא, פתאום הוא רואה שהדרך אצה לו. מעל הטבע, מעל הזמן. בדיוק כי הוא סיפר לי. אמרתי לו, תשמע, אני לא רציתי לספר את זה, כי אני כבר רגיל לזה. אבל הוא אמר לי, הוא סיפר לי את זה עכשיו מקודם. אני אמרתי, טוב, אתה מספר לי, אני אספר לך. הוא אומר לי, הוא בא מאזור הדרום, עבר דרך אשדוד, נכון? שעה 2. הוא אומר, יום חמישי, הכל עמוס, מוצר. מה זה עמוס? יורד. מה זה עמוס? הוא אומר, הנה אני אספר לכם, אלעזר, ספר להם את זה. הוא אומר, נסע מאזור הדרום, נוסע, עכשיו הוא רגיל, לא... נוסע כל הזמן לפתח תקווה, זה, הוא רגיל, מכיר את הדרכים, את הזמנים, רוני נוסע, שום דבר, קפיצת הדרך. אמרתי לו, שמע, אם סיפרת לי, אני גם אספר לך. אני לא רציתי לספר את זה, כי אני כבר רגיל, כאילו, עם רבי רחמים אני רואה את זה כל הזמן. אמרתי לו, גם אני אספר לך. קצת מרחסי, זאת אומרת, הוא צפון, נכון? תראו מה זה, רבי רחמים, צפון, דרום, מקום, לא משנה, איפה שתבוא גם מאיראן, תיקטע. באתי מהצפון, עליתי על אוטובוס מקרטע. מרחסי, מה נעשה? קרטע כזה, וזה נוסע וזה. אמרתי, וואי, אני הולך לאחר פה, מתי אני אגיע לערבית? נשך, מה הולך פה? ובאמת האוטובוס שמעו, נוסע לאט. עכשיו, מי שקצת מכיר את הדרכים, מצפון באזור נתניה, קצת לפני נתניה, מתחיל שם עומס. מה זה עומס? עד, מכיר? כן. מכיר את זה? מצפון באזור נתניה, עד קוקקולה? כן. מפולג עד... לפני הארי שם, לפני אצל הארי. זה מצטמצם. פקוק עד קוקקולה. האזור הזה ככה, הכל פקקים. תשמעו, אני נוסע, אמרתי רגע, נוסע בשעה הכי קשה, 5, ככה באזור עד של 5, זה זמן מאוד, כולם יוצאים מהעבודה. ואני יודע, אני מכיר את המקומות האלה. המקום פקוק, כל האזור הזה פקוק. זה, עם אוטובוס מקרטע, מתי אני אגיע? טוב, אני יושב על האוטובוס, מה שנקרא, תסתכל בקנקן, אלא אמר לו לתוכו. נוסע במקרטע הזה, נוסע. טוב, נו, אני מחכה להיתקע, כאילו. מחכה להמון, מחכה. האוטובוס, הקרטע הזה נוסע! ממשיך, נוסע. זה נכון, הוא נחץ על הדוושה וזה, והאוטובוס קצת הולך אחורה קדימה, אבל נוסע. מגיע על נתניה, אמרתי, טוב, יאללה, עכשיו אני אחטוף. נוסע. נוסע. טוב, אמרתי, טוב, מגיע להרצליה, באמת, שמה בכלל. האוטובוס נוסע, לא עוצר. עולה על הגשר, נוסע. פתאום אני רואה פקק, אני רואה בעיניים פקק, כאילו, לכיוון על הגשר.
אני לא מאמין, האוטובוס נוסע, עם הפקק. עם הפקק הוא נוסע. אבל הגעתי בדיוק לפני יעדי ציים, עוד הגעתי, אמרתי. זה הנת"צים. אשתי אומרת לי, מתקשרת אליי, נו איפה אתה? בטח אתה תקוע. כי אמרתי לך שאתה זה קרקע. אמרתי, אני כבר מחכה לאלעזר פה בצומת כבר כמה דקות. אמרתי, לא נכון. לא, למה אני מספר לכם את זה? צדיק, תדעו לכם. צדיק, רבותיי, זה ידוע, הדברים האלה, זה דברים פשוטים, זה נשמע כזה חידוש, זה דברים פשוטים. צדיקים הם מעל הזמן. צדיק הוא מעל הזמן, מעל הטבע. וכשאדם בא לצדיק, בכלל הצדיק שמח בו, צדיק פותח לו, הוא רוצה. וכשמדברים בשבחה הצדיק, תדעו לכם גם בשמיים למעלה, מקשיבים לזה. כשאתם פה נמצאים ומדברים, כל אחד שאומר משהו, כל אחד שנמצא פה, הוא זוכר. זה לא פשוט, זה לא סתם מידע. אתם יודעים מה זה יום פטירה של צדיק? יום פטירה של צדיק, כל השנה הוא משפיע ומוריד שפע. אבל ביום ההילולה שלו, זה לאין ארוך. אין לנו בכלל השגה בכלל בדבר הזה. אני אספר סיפור ששמעתי את זה, נכון, זה היה בבר מצווה של הבן של יסמין. סיפרת לי? זה היה בבר מצווה? או שדיברת איתי בטלפון. שהתקשרת אליי. תראו, זה סיפור דבר חדש. אמרתי גם את זה מקודם בדרך, שאני מכיר הרבה צדיקים. אבל בדרך כלל, מה מספרים מהצדיקים בדרך כלל? שמע, הוא עשה ככה בחיים שלו. אבל אנחנו, ברוך השם, פלא פלאות. כל שנה יושבים פה, מספרים על הצדיק אחרי הפטירה שלו, מה הוא עושה. בא לזה, עושה ככה, בא לזה. פלא פלאות, איפה יש דבר כזה? איפה שמעתם על צדיק שאחרי שנפטר? ולא תגידו אחד מספר, זה פלוני מספר ואלמוני מספר, כל אחד יש לו איזה משהו לספר. אז הנה יש לו עוד סיפור מעניין. יש פה אחד השכנים, זה היה אני חושב בל"ג בעומר, נכון? התעורר ככה, היה לו ככה התרגשות, נזכר לרבי רחבים, וזה אמר אני אעשה משהו לעילוי נשמתו. זה היה בל"ג בעומר שהוא עשה את זה? לא, אבל באותו יום הוא נזכר, פתאום נפל רגע, היום תעמוס כזה, אני זוכר את ההזכרה שלו. את ההזכרה, אבל זה היה בל"ג בעומר זה היה? באיזה יום זה היה? לא, זה היה באותו יום מתעורר. באותו יום. תראו, אני מאוד חשוב לי גם הפרטים של הדבר, לדייק בפרטים, זה מאוד חשוב. באותו יום הוא ככה התעורר ביום ההזכרה, והוא אמר, אבל זה לא היה ביום ההזכרה שהוא עשה את מה שהוא עשה. באותו יום ההזכרה. שנה שעברה זה היה? כן. שנה שעברה. הוא התעורר ככה ברבי רחבים וזה, אמר, מה, אני צריך לעשות משהו לעילוי נשמתו? כזה אדם מיוחד, כזה אדם שכל מי שהיה סביבו היה מרגיש את הרוח שלו, נכון? כל מי שהיה קרוב אליו מרגיש משהו רוחני לידו. הרגשה מיוחדת הייתה לידו. אז אמר, מה אני אעשה? אמר, אתם יודעים מה? אני אקנה משהו, עוגות, עוגלחים וזה, אני אקנה מאפייה, אני אקנה לאברכים עוגות. שיוכלו ככה וזה, ילמדו לעילוי נשמתו. הוא ירד למאפייה. זה השנה שעברה זה? כן. שנה שעברה. ירד למאפייה, נכנס למאפייה, הוא לוקח את הקופסה הזאת, התחיל להעמיס עוגלחים, בורקסים, שם. הוא שם על המשקל, הוא רואה 100 שקל כתוב. הוא אומר, רגע, מה יש לו בכיס? בודק בכיס? יש לו 100 שקל בדיוק. הוא רואה על המשקל 100 שקל, הוא לא תכנן את זה. הוא מסתכל בכיס, הוא אומר, יש לי בדיוק 100 שקל. אחד לאחד. בסדר, עשה את הקנייה. עכשיו, הצדיקים לא נשארים חייבים. יוצא כמה מטרים זה היה? כמה מטרים יוצא, מה הוא רואה רבותיי? מסתכל מתחת לרגליים שלו, מסתכל למטה, מה הוא רואה רבותיי? שטר של 100 שקל. זה סיפור עכשיו, בדיוק לפני שנה. אין, הצדיקים ידוע, לא נשארים. מה הסבירות שזה יכול להיות דבר כזה באקראי? גם הקנייה, הוא לא יודע שקל, הוא לא יודע כמה בדיוק יש לו. או שהוא ידע 100 שקל, הוא שם, אבל בדיוק הוא רואה 100 שקל על המשקל. גם זה, ואחר כך הוא מקבל את זה בחזרה מיד. אתה רואה? צדיקים במיטתם, קוראים חיים. אין דבר כזה, הצדיק הוא לא מת. אין דבר כזה. יעקב אבינו לא מת. צדיק הוא חי. אבל הצדיק שבאמת זכינו לו, לא נשאר חייב, צדיקים לא נשאר חייב. עכשיו, בתפילה אנחנו אומרים, בבוקר, יש איזה קטע מסוים,
שאני חושב שהתפילה חיברו את האנשי כנסת הגדולה. יש לך סידור זה, רגיל, שחרית? כן, תפילין שם. בתפילין של אדיר. אגב, בדרך לפה, כן. אני וידיד נסענו בקר של רחמים, ואז ידיד אמר להסתכל את הצד השני של הכביש. אנחנו נסענו בכיוון מזרח, כל צד מערב של כביש 5 מפוצל בפקק פסיכי, אמר. ואנחנו כאילו נסעים בכיף, מסתכלים עליהם וצוחקים. כן. אמרנו מה יהיה בחזור. כן. באים בחזור. אפילו לא נעים. יותר מאוחר, כל הפקק נעלם. וואו. דרך אגב... לא, כאילו פתאום עכשיו כשאמרת, נכון ידיד? וואו. קראתי במשפט הזה רק אגב, גם כשאני נסעתי, שבדרך כלל הפקק לכיוון דרום, כאילו מצפון לדרום, זה בדיוק היה הפוך. כאילו רחמים העביר את כל הפקקים, אתם רוצים לצאת צפונה. מי שרוצה לעמוד בפקק, כיוון צפון, צריך עכשיו להגיע להילולה שלו. מה שאמרת על הנץ, כן? פעם אחת הם הלכו לבית מלון, הוא ועליזה, כן. הם הגיעו לבית מלון, הוא בירר, הוא אמר יש פה נץ וזה, אמרו לו לא, באזור הזה נץ. בואי הביתה. זה פלט לא, מי יכול לעשות דבר? הביתה? שבן אדם שהגיע למלון, הוא משלם עליו. ואדם, אם אני לא טועה, אדם יכול לבטל את המלון עד זמן מסוים. יום לפני, אם הוא כבר מגיע, אתה חפש את החדר, או לא. זה תשלום מלא בדרך כלל תשלום מלא. לא תשלום, ולא חיכינו לזה, ולא כלום. נץ עולה על הכל. אז מה אתם חושבים? אדם שעובד ככה את השם, אז מה הפלא? שהקדוש ברוך הוא פותח לו, נותן לו הכל, אחרי שהוא נפטר. איך הוא אמר, זה, אני לא אשכח את זה, הוא אמר למריה, הוא אמר לו דבר שהוא לא נתפס. הוא אומר, איך אני, כאילו, איך אתה בא אליי? אתה כבר נפטר, איך באת, אתה בא אליי? אמר לו משפט מזעזע. לא. אף אחד לא יכול לעצור אותי מלרדת לפה אם אני רוצה. יש לי שליטה. ראיתי פעם מרב חיים קניבסקי שאומר שאם נפטר, מגיע למישהו בחלום, אז יש לו זכות, צריך זכות מיוחדת לנפטר, שיתנו לו רשות משמיים לרדת. אתם רואים, האדם לא חולם כל שני וחמישי אנשים על צדיקים, על אנשים, סתם אנשים, לא חולמים על זה. או, בינון. צריך זכות מיוחדת נקודתית, כדי שיתנו רשות לנשמה, לרדת לנשמה שנמצאת פה בעולם הזה, ולהתגלות אליה. צריך זכות מיוחדת. אבל זה באופן נקודתי. מה רבי רחמים אומר לזה? אני לא צריך כלום. אף אחד לא יכול לעצור עליי. אני יכול לבוא אליך ואליך ואליך ואליך, כמו שהוא בא לאביור. נכון זה היה? לאביור. אני זוכר את כל הפרטים. הוא אמר לו, תבוא, בתאריך הזה, בזמן הזה, תבוא, נו, יכול להיות, תגיד את זה, יכול להיות את זה, והוא לא זכר את התאריך, נכון? לא זכר. הוא אמר, אל תשכחו אותי עוד שבועיים. אל תשכחו. בדיוק היה הזכרה שלו שבועיים. שבועיים עם החלום. תראו, זה דבר זה דבר שאדם לא יכול להגיד כאילו, איך זה נקרא? יש מוטיבציה, איך זה נקרא? אינטואיציות וכל מיני, יש כל מיני כאלה כוחות. בכוחות כאלה אדם לא יכול להגיע למצב. באופן כללי אפשר להגיד יותר מדי מקרים. כן, בדיוק. אתה לא יכול להגיד זה, אתה רואה שגם הוא קובע לך זמן, הוא קובע לך זה, והוא אומר לך תשכח אותי, זאת אומרת יש כאילו איזה משהו שהוא בא אליך, כי יש לו עניין שתבוא לפה. אז הוא רוצה דווקא שתבוא לפה, כי כנראה שמירה עליך, לא יודע מה. אתה רואה שהדברים זה, וכמו שהוא אומר, מקרה, וזה מספר. וזה מה שהוא אמר לו בחלום. אותי לא עוצרים. אף אחד לא יכול לעצור אותי. זה לא שרק נתנו לי אישור נקודתי, משם נתנו לי זכות ככה, חד פעמית. לא, אצלי זה לא חד פעמי. עכשיו, למה אדם זוכה לזה? איך אדם זוכה לזה? שזה לא חד פעמי, ידיד. איך אדם זוכה לזה שזה חד פעמי? כי גם הוא לא היה חד פעמי. מה הכוונה שלי? אני אסביר. כשאדם כאילו, הוא פתאום מתחזק ככה, ויש לו באיזה משהו מסוים, כמו שאמרתי מקודם, באיזשהו עניין מסוים. אז אומרים, התחזק זה משהו מסוים. אז בשמיים אומרים לו, יפה, התחזקת.
ניתן לך את האפשרות לרדת למישהו, להעביר לו איזשהו מסר. אבל רבי רחמים התחזק בהכל. בהכל לא היה טוב. בהכל הוא לא ויתר על קוצו של יוד. אתם יודעים מה זה? זה דבר שסיפרתי את זה לאיזה אחד שהוא מתעסק בקבלה. הוא השתובב, אמר לי, זה קשה, דבר כזה. אמרתי לו, סיפרתי לו על רבי רחמים, שאחרי, גם הוא סיפר את זה, הוא ראה את זה, ראו את זה, אני זוכר, שאחרי האוכל, סעודת שבת, אחרי סעודת שבת, איך מרגישים אחרי סעודת שבת? כל היום עומדים בזה, אוכלים סעודת שבת, מה קורה אחרי סעודת שבת? כבדות קצת לעשות. העדים עולים לראש, דם צונח. כן. גם לישון. אה? לישון. רצים, או מי שהספיק כאילו. מי שהספיק להגיע למיטה, יש כאלה שלא מספיק. כן, אם נעשה לו נס, זכה והגיע למיטה. לא נעשה לו נס, צונח פה. יש לנו איזה סקופ עם משפחת כהן, נראה לי, שיעקב נרדם על השפה. איזה ספה, איפה יש ספה? רבי רחמים אמר לי, זה שמעתי ממנו. אני לא יודע מתי זה התחיל ההנהגה הזאת, אתם תשתפו אותי. אחרי הסעודה, ללכת לישון? יושבים על הכיסא, מתחילים ללמוד. מקסימום, נרדמים על הכיסא. אין דבר כזה לישון. נכון? סיפרת לי בליל שבת, אני שמעתי את זה ממך, ממנו. אחרי הסעודה של שבת. כן, בדרך כלל בבוקר, הוא היה מתפלל בנצר. אנחנו היינו מתפללים 8, 7:30, 8. כן. חוזרים 9:15, 9:30, עד שכולם חוזרים. הוא כבר עייף, הוא כבר מהלילה, הוא זה. יושב לומד ככה, נרדם, ממשיך ללמוד, נרדם ככה, אמר לי זה, אם הוא היה יושב ליד, נו, באנו. מה המשמעות של זה? היה יושב, מסיים סעודה השנייה, ואז הולך לנוח קצת, חוזר... הדבר הזה, אני אומר לכם את האמת, הדבר הזה דרך אגב הוא בלתי נתפס. כי מה המשמעות של זה? תחשבו, אדם לומד, הוא עייף, תלך לישון. או שתלך לישון, הוא לא יכול לעזוב את התורה. סבתא, מי שיזכור את זה, סבתא הייתה מתעצבנת. אבל אני רוצה להמשיך ללמוד, לך לישון. כאילו, אתה סתם נרדם על זה. אבל אני לא רוצה להמשיך ללמוד. לא, אתה יודע מה המשמעות? היה לו את החדר הקבוע אצל סבתא במטבח, חדר התריסים הזה, ואת המיטה הזאת עם הקפיצים, זה היה שלו. ותמיד היינו עוברים ושומעים ניגון של מישהו מתפלל ולומד. וואו. זוכרים את זה בתור ילד? כן, אבל מה המשמעות של הוא זה? היה הולך שהוא היה בא לסבתא מרים 40 דקות כל בוקר. לא להפעל לאמן. לאף אחד, לאמן. לשבת בשקט ולומד. 40 דקות ברגל, וואו, בראש השנה, בכיפור. כל כיוון. כן. היה הולך לרב אבי. וואו, אבל גם כשהוא היה הולך אפילו בשבת בר מצווה כשהוא היה הולך אמר לי, אני אבוא ב8:30. ברחוב השחר? אחרי תפילה. רגע, שנייה, ברחוב השחר. תחשוב, גשם, אתם גם... חום, זה היה הולך כאילו חופשי. אולי שעשו, אבל אינון היה... מה ההסבר בזה? שבת בר מצווה. כשאדם יושב ולומד, ונופל, יושן, פעם ועוד בשבע. פעם. לא, אז תלך לישון. מה ההסבר לזה? מישהו יודע להסביר את זה? אני אגיד לכם. מה ההסבר זה? כמו יעקב, באהבתו את רחל, זה היה בשבילו. בדיוק. זה אוויר. התורה בשביל הצדיק הזה, הוא הגיע למדרגה שזה אוויר. תגידו לי, אפשר לסגור את האוויר? אפשר אדם יכול לעצור את עצמו, לא לנשום כמה דקות? אדם שלא נושם, רבי רחמים, בשבילו התורה הייתה אוויר לנשימה. אז נכון, לומדים, נופלים, מתעוררים, ממשיכים ללמוד, הוא לא יכול לעזוב את התורה. אבל הקטע שהוא היה מחובר אבל לחיים, כאילו היה יודע לדבר איתי על שטויות ועל... לא שטויות, כאילו היה... השטויות שלי, לרדת לרמה שלי. הנקודה שהוא היה נגיש, הוא היה נגיש. הייתי מבין עניין, כאילו, מבין... אתה יודע, מכונסים בעצמם. הצדיקים הגדולים. אני לא מכיר צדיק כזה זה מה גדול. שאמרתי פעם אחת, שכולם אמרו הוא החבר הכי טוב שלי, איך אתה מסביר? אני לא יודעת הוא החבר הכי טוב שלי, הרב הזה אומר הוא החבר הכי טוב שלי, והילד הזה, ילד אומר חבר, והמבוגר בן 80 אומר זה החבר הכי טוב שלי, בוא נסביר את זה. אני אגיד לך, כשאדם זוכה, תקשיבו טוב, כשאדם זוכה לכללות עם ישראל, שנשמתו זוכה לכללות עם ישראל, אז הוא מרגיש את השני כאילו זה הבן שלו. לא משנה כמה הוא רחוק. אם הוא מסוגל להביא כסף שאין לו, תקשיבו טוב אני אומר לכם, כסף שאין לו, לאיזה ישיבה של מקובלים בירושלים, הוא כותב, על מה הוא כותב? מה הוא כותב על הקבלות? איזה שם של איזה אשכנזיה שהיא לא מרגישה טוב, זה אהבת ישראל. אהבת ישראל שבו יגדה. כשאדם יש לו אהבת ישראל,
כל יהודי יודע מה זה ערך של יהודי. יהודי זה נזר הבריאה. ישראל אשרי בך יתפאר. בני בכורי ישראל, אחר כך הוא קרא לעם ישראל. בני ביציאת מצרים. אתם הבנים שלי, לא סתם בן בכור. כשאדם יודע מה זה מעלה של יהודי, זוכה לזה, אז כל נשמה של יהודי זה כמו הבן שלו, כמו בשר מבשרו. אז זה לא פלא. היה אחד ברמת השרון, הוא מתחזה, לא כאילו דתי או משהו שבת, כיפה וזה, אבל היה שם את כל כולו על העלון דברי תורה של שבת. כל צאת שבת על השתייה מתקשר אליו, וואי, העלון שלך מחזק אותי, חבל לך על הזמן, מה זה גורם לי לעלות, אבל כן. וואו. זה, ותדעו שזה לא משחק. זה באמת אהבה. זה אהבה של זה, אבל עוד עניין, אתם מזכירים לי עוד עניין. העניין הזה של איך יכול להיות שאדם שקוע בתורה, אבל מצד שני הוא מתחבר לבן אדם, כאילו בזה, אז תדעו לכם, אתם מזכירים לי כל פעם דבר אחר, שתדעו לכם שהצדיקים הגדולים יותר, כאילו, תקשיבו טוב, יש בזה טוב, אבל זה עוד עניין שתדעו לכם ככה, יש שתי סוגי צדיקים. הצדיקים ברמה הרגילה יותר, הפשוטה יותר, הם לא יכולים לצאת מבחוץ, כאילו, לצאת החוצה לענייני העולם הזה, כי הם יפלו. הם גם לא יכולים לחזק אנשים שהם רחוקים. צדיק כי הרחוק, אומר רבינו נחמן, אומר שלפעמים תיזהר, הרחוק יכול לדרדר את הצדיק, להשפיע עליו, לרעה. אפילו שהוא באותו רגע לא, אבל הוא יכול להכניס בו כאילו כוחות, לא טובים. אבל אומר, הצדיקים הגדולים שהם מעל זה, הם יכולים לדבר עם כל מיני אנשים רחוקים בשפה שלהם, ולהוציא אותם מהסטרה. איך הם מוציאים אותם מהסטרה? הם לא מדברים איתם עם דברי קודש. הפוך, מדברים איתם בדברים שלהם. אתם יודעים, מישהו סיפר לי, יש רבי דוד אבוחצירא מנהריה, מי לא מכיר? בא אליו איזה אחד רציני בתקשורת. תראה מה זה איך הצדיק אומר לו. אומר לו, הרב, אני שדרן, אני לא זוכר את הערוצים, הוא אומר לו, אני שדרן מ-12 או ב-14 וזה. לא, תלך על זה, תלך על, אני חושב 14, לא זוכר מה אמר לו. תלך על זה, שם יש הרבה צופים שם, תלך על זה. אתה מבין מה? מי שלא מבין בזה יגיד, רגע, מה, הצדיק הזה, מה לא? כאילו, קודם כל איפה הוא יודע. איפה הוא מבין בזה בכלל? זה מה שאנשים אומרים. התשובה היא, זה רוח הקודש, שיוצאת ממי שקצת יודע ומכיר, ומי שיוצא לי ברוך השם להיות שם די הרבה פעמים, רוח הקודש, אבל הוא מדבר איתו, תקשיבו טוב, פתאום הבן אדם הזה, השדרן הזה, יעבור שנה, שנתיים, פתאום מרגיש צימאון להניח תפילין, הוא לא מבין איפה זה, הוא לא מבין מאיפה זה, מאיפה בא לו פתאום איזה צימאון לשבור שבת, פתאום התעוררות של תשובה, הוא לא מבין מאיפה זה מגיע לו. הצדיק הזה נכנס לו, כאילו, כביכול למקום הכי למטה בשבילו, ומוציא אותו משם בלי שהוא יבין את זה. אבל הוא מדבר איתו בשפה שלו. זה צדיקים הכי גבוהים שיש. לכן אתה, מה שהזכרת מקודם, רבי רחם מדבר איתנו פתאום דברים כאלה. לא, צדיקים גבוהים יכולים לרדת איתך לדיוטות, הכי למטה, ואתה לא שם לב איך הוא מוציא אותך. איך הוא מעלה אותך, לא תרגיש את זה באותו רגע. עכשיו, מה שאני רציתי עוד להזכיר, כאילו, יש בתפילה מזמור שאתם, כל פעם שקוראים אותו, זה רבי רחמים בהתגלמותו. אנחנו אומרים, אחרי וידוי, איזה מזמור אומרים בשני וחמישי? אנחנו חושבים, חמישי בבוקר אמרנו את זה. איזה וידוי אומרים אחרי ביום חמישי? איזה וידוי? המזמור הזה, זה כאילו, הלבישו את זה על רבי רחמים. כשכתבו את זה, בטוח שחלק מהצדיקים שכיוונו, זה ודאי רבי רחמים. אנחנו אומרים בבוקר, בפרט גם שאומרים את זה גם באלול, ובזה, זה איפה זה שחר טינה. אומרים את העניין הזה של... אנחנו אומרים, למה זה לא מופיע לי פה? רגע. זה לא מופיע בסידורים הזה? ידיד, יכול להביא לי סידור רגיל? סידור רגיל, גם זה רגיל, כן, זה בלעדי. איזה, גם רגיל, תביא לי סידור ספרדי. אני רגיל להתביא סידור ספרדי. אנחנו אומרים את המזמור, אני אתחיל להגיד את המזמור, אנחנו אומרים, בבוקר, בסליחות גם אומרים לזה, אנשי האמונות,
רואים בכוח מעשיהם, נכון? אנשי האמונה עבדנו. אין. רבי רחמים, האמונה שלו הייתה בשם יתברך, ולא סייג. איזה ניסיונות עבר, איזה דברים, איזה אמונה בשם יתברך. רגע, אחד לא הפסיק מאיתו יתברך. כמה שעבר איסורים, ממה שעבר, החזיק בקדוש ברוך הוא, באמונת השם יתברך. ומה זה האיסורים האלה? יש איסורים, דרך אגב, שדעו, איסורים של אהבה. מה זה איסורים של אהבה? שהקדוש ברוך הוא אוהב מישהו, הוא יעשר אותו. איך יכול להיות? הוא רוצה, שהוא רואה שאותו צדיק כל כך נאמן לו, הוא אומר, אני רוצה להעלות אותו דרגה גבוהה יותר. דרגה עוד יותר גבוהה. אז הוא מייסר אותו, אז החומר, הגוף, החומריות, מתייסרת, אז היא יורדת. החומריות. כשהגוף מתייסר, אז החומר יורד, ואז הרוחניות מתגברת. מורי חיים אומר, מורי חיים סילבני, אומר, ראיתי פעם אחת כתוב, כשהחומר יורד מהגוף, אז אוטומטית הרוח מתגבר. לכן, אנשים שהם תסתכלו שהם יש להם איסורים יותר, הם יותר רוחניים. כי החומר העכור הוא מונע מהרוח לחיות, לפרוט בבן אדם. זה איסורים שלנו. שקשה לך, שום דבר חומרי לא מעניין אותך, אתה רק רוצה, איך אומרים, להיפטר מהצרה. כן, אבל הזיכוך של הרוח והנפש, אדם מרגיש את הזיכוך הזה. ויש גם איסורים, יש עוד דבר שמישהו הראה לי, רבינו כותב, תדעו לכם. כמה רואים לפעמים צדיקים מתייסרים וזה, איך זה, מה ההסבר בזה? השכינה, אנחנו נמצאים בזמן לא פשוט. אנחנו כולם יודעים את זה. אנחנו נמצאים עכשיו ממש בחבלי לידה, צירי לידה. הרי המשיח אותו צריך להגיע. לפי הרמב"ן, הוא עושה חשבון, שזה יוצא משהו באזור של ה-15-16 שנה האחרונים אנחנו נמצאים. הרמב"ן לפני 1000 שנה כבר כתב. ותדעו, תבדקו את זה מה שאני אומר, האיראנים, מה תחשבו? זה כאילו, איראן נלחמת איתנו, מה? מלחמה זה לא סתם. זה לא סתם. זה מלחמת של קדושה וטומאה. הם גם יודעים את זה, הם גם כתבו את התאריך הזה. הם גם כותבים שמשהו באזור של 15 שנה עכשיו הם יודעים. יש להם שעון. יש להם שעון והורידו להם, השעון הזה. הוריד אותו והחזירו אותו. לפני 3 שבועות הם החזירו את השעון. בסדר, אותו נוריד, נחזיר להם גם. הם נתקנו את התאריך, משהו. זה לא בעיה, עוד נעבור גם נוריד להם. זה לא בעיה. בעזרת השם אותו, זה כבר בדרך. שמו בצ'ק תאריך אחר. זה רק השבוע האחרון. עכשיו, תדעו לכם, התאריך הזה, אם אני לא טועה, זה לא סתם, התאריכים האלה. זה לא המצאה, זה טומאה שהיא יודעת. הרי מה כתוב? מה אמר יעקב, הכתוב בחומר ליעקב? כן? כתוב, או אתם, בסוף מה יהיה? אתה או יעקב אבינו, נכון? כשיעקב יעלה, שעם ישראל יסיים את הגלות, יעקב יעלה, עשיו האדום ירד וישמעאל ייפול. והם יודעים את זה, הם יודעים שבסוף, ברגע שעם ישראל יגאל, אין להם תקומה. אז הם נלחמים, זה לא סתם מלחמות האלה, תחשבו שזה סתם מלחמה על פלסטין, על הר הבית, זה לא, זה מלחמת דת, ויש פה מלחמה של טומאה וקדושה. אחרת, תסתכלו, סתם בשכל, אין היגיון, תסתכלו איך יכול להיות דבר כזה. הם הולכים, הם פשוט הולכים למוות. מי אתם נלחמים? הרי הורגים בכם, מאות ואלפים הורגים בכם. כמה הרגו בחיזבאללה, כמה בחמאס, כמה בזה באיראן. הם קופטים למוות. מה הפשט בזה? מישהו יכול להסביר? התשובה אין לזה הסבר, זה לא הסבר גשמי, זה הסבר רוחני. הם יודעים, הטמאים שבהם, יודעים שעם ישראל הולך להיגאל, והם יודעים, הם מכוונים, תראה זה פלא, לפי המפרשים אצלנו, זה יוצא בכיוון שהם יודעים את זה, את הזמנים, פלא פלאות. והם יודעים שזה לא משנה אם נמות היום, או שנמות עוד 16 שנה, זה לא משנה. אנחנו חייבים להילחם איתם, כי או יעקב או עשיו. אז הם מוסרים את נפשם על הדבר הזה. והשכינה נמצאת בגלות. למה השכינה בגלות, רבותיי? כל אחד יכול לראות כמה איסורים אדם עובר.
ואדם מסתכל לשני. ואני בדיוק חשבתי לעצמי, הרבה פעמים אדם אומר, הוא מסתכל על האיסורים שלו, אז הוא מסתכל ימין, הוא אומר, תראה, הדשא של השכן, איזה יופי, תראה איזה רחם נוצאת, איזה בית. וואלה, החיים היפים והטובים. כאילו, כל האיסורים כאילו דווקא נפלו עליי. ככה בן אדם לפעמים נדמה לו. הוא מדבר פעם, יוצא לו לדבר עם השכן, איזו שיחה אישית. שיחה אישית, נכנס איתו. הוא אומר על הבחתה, תודה רבה שהאיסורים שלי, שישארו אצלי, לא רוצה את האיסורים שלו, האם האוטו שלו הנוצץ והזה. זאת אומרת, למה אני אומר לכם את זה? למה אני אומר את זה? אנחנו נמצאים בקץ משיח, וכל אחד יכול לראות עובר מה שעובר. כל אחד עובר מה שעובר. אבל הצדיקים, תדעו לכם, השכינה משתפת אותם. למה הצדיק מתייסר? השכינה צועקת בבוכה הגלות. השכינה צועקת וממררת בבכי. על מי השכינה בוכה? רבותיי, על מי השכינה בוכה? על הצרות של עם ישראל. איזה צרות, איזה דברים אנשים אומרים, כמה אנשים חולים, כמה אנשים זה, כמה אנשים עניים, אין להם מה לאכול. סתם, אומרים כאילו הכלכלה, כמה, אתם יודעים כמה אנשים עניים, אין להם פת לאכול. אתם לא מאמינים, כמה יש כאלה. רפואות ופרנסה, ומה לא, כמה עם ישראל סובל. השכינה ממררת בבכי. ומה היא עושה השכינה? היא מחפשת מישהו, אומרת לה, מחפשת צדיק, אומרת, תגידי איתי. ככה אומר רבי נחמן, מחפשת צדיק, שהוא נאמן לשם, היא אומרת לו, אני רוצה, תחלקי איתי עם האיסורים, תקחי ממני קצת מהאיסורים. לכן יש צדיקים באמת שרואים אותם. זה יגרום לשכינה עוד יותר להצטער. שסבלים. לא, היא כאילו מחלקת, זה כמו שאדם שרע לו, אז הוא לוקח את החבר שלו, הוא אומר לו, תשמע, בוא אני רוצה לשתף אותך במה שאני עובר, ואולי גם תיקח גם קצת מהבעיות שלי. נושא איתו בנטל, תיסע איתי בנטל. לא רק בדיבור, גם בהבנה, בהכלה, וגם במעשים עצמם. אז רבי רחמים נטל בנטל הזה של השכינה הקדושה, שגם יושב, בוכה, אומר תיקון חצות, איזה תיקון חצות, כל לילה לא מוותר, כמו שאמרנו מקודם, לא מוותר, לא תיקון חצות, לא קימה בנץ. כמו שאמרתי לכם מקודם, יש אדם אומר, אני לקחתי את התיקון חצות. בסדר, אבל הוא מתפלל ב8, כי הוא חצות, הוא יכול להגיע לחצות, לעשות את כל מה שצריך. אבל בסדר, עכשיו תוותרו לי, אני קם ב8. לא, הכל. חצות, זה, הכל, לא ישאיר פינה שלא גמר. גם דאג לכולם. שמעתי הקלטות שלו עם אמא שלי בשיחה. מה עם אביאור? ככה וזה, הוא בסדר, וזה. מה עם אהוד? היה דואג לכולם, כאילו, היה לו אחריות אישית. שכולם יסתדרו, שכולם יהיה להם טוב. זה צדיק אמת. שכולם יתחתנו. אז תדע לך שצדיק אמיתי... אפילו לי הוא הציע כל מיני שידוכים. אז תדע לך שצדיק אמיתי, שמגיע לשיא התכלית שלו, כל העיניים שלו, תדע לך, זה על אחרים, לא על עצמו. לא על עצמו. הצדיק, העבודה של הצדיק, זה כמה שיותר לעזור לשני, ולראות את הצרה של השני, ולבכות. אני אומר לכם, ידיד בעצמו מספר את זה, וראינו את זה מפורש. על הצרות שלו הוא לא בכה, פלא פלאות. אתם שומעים רבותיי? הוא אומר, כמה עבר מה שעבר אבל לא היה בוכה. נכון רבי ידיד? לא היית רואה עליו דמעה. אבל כשהיה מגיע תיקון חצות, שמה זה תיקון חצות? בכי על בית המקדש, על צרות של... מה זה תיקון חצות רבותיי? זה בית המקדש. מה זה בית המקדש? מה זה בית המקדש? מה זה בית המקדש? אנחנו בוכים על בית המקדש, רבותיי. בית המקדש זה הבכי שאנחנו בוכים, שהבית המקדש נחרב בגלל העוונות והצרות שעם ישראל סופג. הוא היה בוכה בזה ומזיל דמעה. אני אסיים רק בדבר הזה, שאני קורא את הדבר הזה, אני כל פעם אומר, זה רבי רחמים בהתגלמותו. כל מילה שכתוב פה צועקת רבי רחמים.